אורייט, אנחנו בתשובה לשאלה מאתמול, מה ההבדל בין ברכיים מכופפות לברכיים שהתכופפו. אוקיי, עכשיו זה לא התחכמות, זה משהו מאוד מאוד חשוב ובסיסי בכל מה שקשור ליציבה. עכשיו רק הקדמונת, כאילו אני מדבר ברכיים, זה נוח לדבר ברכיים שמתכופפות ומתיישרות, אבל בעצם כל הזמן שאני אומר ברכיים, הכוונה לשלושת המפרקים, כן? של ירך, ברך וקרסול. אוקיי? כי כיפוף תמיד יהיה בשלושתם. זה הדיפולט. נקדים רגע ככה, שני דברים. קודם כל, הירידה כאילו שהיא בעצם, איך שבדרך כלל אנשים יורדים, זה שכאילו הם משחררים כמו איזשהו חבל, טק טק טק, ומשלשלים את עצמם למטה. בסדר? עכשיו, מה בעצם הבעיה בירידה הזאת שאנחנו ככה מורידים את עצמנו למטה, שכאילו המשיכה היא כלפי מטה, בסדר? המשיכה היא כלפי מטה, וכאילו אנחנו בולמים את הירידה. אז בעצם התחושה היא כאילו כל הזמן, או בעצם כאילו מה שקורה, אני בנפילה ואני בולם את עצמי, אז אני עוצר את עצמי פה. אז אני מוריד עוד, אני משרשל את החבל, אז אני עוצר את עצמי פה. ואני עדיין כאילו באוריינטציה של נפילה למטה, שאני עוצר את זה. ואז נגיד אם אני רוצה להתרומם, אני כאילו צריך לשנות כיוון, ובמקום לרדת למטה עכשיו לעלות למעלה. אוקיי? זה הדבר אחד. הדבר השני, זאת אומרת, הכיוון השני, כשאני עומד, קודם כל יש את המקום הזה שאני עומד עם רגליים ישרות. רגליים ישרות, שזה אומר ברכיים עדיין נושמות, עדיין משוחררות. כשהרגליים ישרות, אני בסך הכל נשען עם האגן לתוך האדמה דרך הרגליים הישרות. כן? אז זה מאוד שלד, אני מאוד שלד, זה מאוד, מאוד קל באיזשהו אופן לעמוד ככה. כמו באקרובלנס, כשמחזיקים מישהו, אז כמובן עדיף רגליים ישרות, כי אז המשקל יורד חופשי לשלד. ואז מתוך המקום הזה של רגליים ישרות, שאני מכיר אותו, שאני נח אליו, מתוך המקום הזה, ששוב, שגם ישר שנושא אותי, אני נח אליו, אני יכול לנוח אל הישר הזה, כשאני רוצה לרדת, אני לא כאילו שובר אותו ועכשיו מתחיל לרדת, אלא אני כאילו מכופף אותו, את הישר הזה, אני מכופף, מכופף ודוחס, דוחס, דוחס, זה כמו לדרוך קפיץ. ואז, בעצם, מה שקורה, כשאני יורד, אני עדיין כמו מרגיש שאני ניסה באותה מידה שניסיתי פה, גם פה. זה לא שאני בנפילה ואני בולם, אני עדיין נח, כי אני כאילו ישר שהתכופף, אוקיי? זה בעצם, זה כמו להגיד, אני לא מכופף את התמיכה שלי, כן? אני תמיכה שהתכופפה. והמדד שלנו, אם באפשרות הראשונה שבה אני בעצם כמו משלשלת את עצמי למטה עם חבל, טק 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 ויורד ובעצם בולמת, בעצם אני עסוק בלבלום את הנפילה שלי או את הירידה שלי, במקום הזה אם אני כאילו נגיד, מה שנקרא, כאילו משחרר, מה יקרה? אני משחרר, פלופ, אני נופל למטה. כי בסך הכל, תראי, החזקתי את עצמי את החבל, שחררתי את החבל, נפלתי למטה. באפשרות השנייה, אם אני מתוך הישר מתכופף כמו קפיץ, צ'יק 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 צ'יק, דורך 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 את הקפיץ, אם אני פה משחרר את ה... אם אני פה משחרר, טיר, אני מתיישר למעלה, כי דרכתי את הקפיץ, כן? אני יורד, ריט, קדימה בנפילה, זאת אומרת קדימה, אני משלשל את זה בנפילה, אני משחרר, נופל. אז בעצם פה, עם הדבר הזה, עם הישר שמתכופף ועומד, אני בעצם כל הזמן נמצא בתמיכה, כל הזמן, כאילו, הרגליים כאילו דוחפות אותי כלפי מעלה. כן? אם אני ישר, אז ישר זה כאילו הכי פשוט, אבל כשאני מתכופף, אז הן כאילו דוחפות תוך כדי, אז זה שהן כל הזמן דוחפות, הן גם מתכופפות כאילו כלפי מטה. ואז במקום הזה, כשאני מכופף, אני בעצם כל הזמן באוריינטציה של תמיכה. זה גם מה שאמרתי קודם. פה אם אני רוצה, בירידה הראשונה, אם אני יורד וכאילו מחליט לשנות כיוון, אני צריך כאילו לעצור ולשנות כיוון. פה אני קודם בכיוון למעלה, אז כשאני רוצה לעלות, אני פשוט עוזב את הירידה ואני כבר משתחרר למעלה לתוך העלייה.